איפה זה מועדון הצצה? סבבה, אני אסביר לך. את לוקחת ימינה, סבבה? סבבה. ממשיכה שעה, סבבה? סבבה. אחר כך תראי רמזור והיא תנועה. תפני שמאלה, תמשיכי שעה. אחר כך ימינה לאיילון. סבבה עד כאן? סבבה. ממשיכה שעה, שתראי חבורה של אנשים, מה זה מוזרים כאלה, שלא תביני מה הם מדברים עליך, ואז הם ישארו אותך כל מיני שאלות, אל תתרגשי. ואז תשאלי, סליחה, איפה מועדון הצצה, ואז יסבירו לך, כי שם ממש קרוב, בגלל שזה ממש הכפר הירוק. סבבה? סבבה. ביי. סליחה ילדה, זה קצת מסוכן שאת מסתובבת פה בשעות כאלה. את מחפשת משהו? כן, איפה זה מועדון הצצה? מועדון הצצה, חשבתי שאת מחפשת את טייסיה. אבל אני אסביר לך, את יוצאת מפה, לוקחת ימינה, מחפשת את האח הגדול. כשתמצאי אותו, תמשיכי אחריו, תראי גמל. יעני קאמל, יעני ג'מוס. בין הדבשות שלו תמצאי מפתח, יעני מפתוח, יעני קי. יכול להיות שהוא ייתן לך את הפתרון. אני חייבת להיכנס, האח הגדול הוא קורא לי. יאללה, סלמת, ביי.